שלום לכם וברוכים הבאים למהדורה המוקדמת של תא הכתבים כאן בערוץ כנסת. שלום יובל קרני. שלום, לילה טוב וערב טוב ליובל שגב. כן, אז אנחנו בלילה, ערב מאוחר, מתוחים, לא פשוטים, מורכבים, ואנחנו כמובן נעסוק גם פסיקה דרמטית מאוד. אפשר להגיד דרמטית? שקשור, אני חושב שכן. אני חושב שהנושא הזה קצת נבלה כביכול בתוך, בלי לנושאים הרבה יותר חשובים כרגע, של המלחמה, של החטופים, של מה שעשוי עוד להתפתח בצפון, התושבים המפונים וכו', אבל זה אירוע שיכולות להיות לו השלכות עוד הרבה מאוד שנים קדימה, ואני כן חושב שההגדרה הדרמטית ראויה ומתאימה בשלב הזה. כן, אני חושב שהדרמה והעיסוק הוא יותר בברנצ'ה הפוליטית, בברנצ'ה, אתה יודע, שוב, של המשפטית. בשלב הזה. אני חושב שאם נצא החוצה ונשאל את הציבור עכשיו כמה הוא התרגש או כמה הוא מופתע מהחלטת בית המשפט העליון בעניין הסבירות, לא בטוח שזה עניין עכשיו כל כך הרבה אנשים. אגב, בדיוק מהסיבות שאמרת, אנחנו נמצאים פה בסדר יום הפוך לחלוטין, שלא היה כדוגמתו במדינת ישראל, לדעתי מאז ומעולם. ולכן כל דבר אחר שהוא באמת, את יודע שיש את השטנץ הזה, לא מלחמה, לא מעניין, כן. נראה לי שזה נכנס, גם הסיפור הדרמטי הזה יכול להיכנס למסגרת הזאת של האירועים. אני חושב שאנחנו נשארים על בגדר פנקס פתוח ויד רושמת, אבל כן. זה כמאמר קלישאה שאסור להגיד בעיתונות ימים יגידו. טוב, אז היום ה-87 למלחמה הזאת, אנחנו כמובן נהיה בגזרות השונות, עוד לפני שנגיע כאמור להרחבות בנוגע לפסיקה, להחלטה של שופטי בגץ, גם עם הנושא החשוב והיקר כל כך של משפחות החטופים, והיום ראינו דיון מאוד חשוב בנושא הזה כאן בכנסת, לא ארוך במיוחד, אבל עדיין משמעותי. ראינו חברי כנסת, גם קואליציה, גם אופוזיציה, בעיקר אופוזיציה צריך להגיד, אבל אני חושב שזה עדיין משמעותי, שעומדים כאן על בימת הכנסת ומקריאים עדויות של שווים, של חטופים שהיו ברצועה, שהוחזרו בעסקה הקודמת, ומספרים על מה שקורה ומה שקרה להם שם ברצועה, ומבקשים על חברים שלהם, על השותפים שלהם במרכאות לשבי, כן. תוציאו אותם, תעשו כל מה שאתם יכולים, אז זו יוזמה אחת שככה ראינו היום בולטת, בגזרה החשובה הזו, ועוד איזשהו משהו ששמתי לב אליו היום, יכול להיות שהוא היה גם לפני, אני פעם ראשונה שמתי לב, שבמזנון של חברי הכנסת, מזנון החקימה שנקרא, יש בשולחנות כיסא מנתם. ששמור בדיוק. כן, כיסא מנתם עם שלט שחור, שמור לחטוף כן. שיחזור. אני ראיתי את זה כי קשה היה לפסס את המראה החריג הזה. בכלל, גם בקומה אחרת בכנסת יש ממש סוג של פינה ששם החטופים יכולים לנהל את המאבק הצודק והעיקש שלהם לשחרור כל החטופים. כן. כנסת אני חושב ברמה הפרקטית, בין אם זה היושב ראש, בין אם זה הכנסת כמבנה, עובדי הכנסת וכו', כן. נותנים מרחב ביטוי ופעולה משמעותי וחשוב למשפחות שבאמת ממשיכות להגיע לכאן כל שבוע ומנסות כל דרך לשכנע לגרום לה סיפורים שלהן לטפטף, נקרא לזה עוד קצת לחדור ולשכנע עוד אדם, וראינו אותם גם מבקשים פה היום שוב פעם נוספת. כל פעם שאתם מתחילים נאום או דיון בוועדה או רעיון בתקשורת, מדברים עם החקים, תתחילו באזכור הזה אפילו ב2-3 מילים, כדי שלא נרד מסדר היום, הם מאוד חוששים מהעניין הזה, ואנחנו, כפי שאתם יודעים, בשידורים האלה, בטח בתא הכתבים, במוסף היומי, מלווים את המשפחות בצורה הכי צמודה, אני חושב שיכולה להיות, ואנחנו כאמור נהיה בהמשך השידור הזה עם רותם גולן שלנו. כן, אתה מדבר על החטופים, אז צריך בוא מילה אחת באמת על הדיווחים, על עסקה לשחרור חטופינו, העיתון לסעודי, השארק אל-אווסט, מדווח, אמרתי נכון? כן, נראה לי. אוקיי, מדווח שיש איזשהו, שמשלחת ישראלית אמורה לצאת למצרים. אתה יודע, כל הדיווחים האלה, גם כשבישראל מגדירים אותם כפסימיים, זה דפיקות לב מועצות למשפחות החטופים. הלוואי, ויש מהדיווחים האלה, הם נכונים, הם מאמנים. אתה יודע, הרבה פעמים שמענו בימים האחרונים על סוג של שיחות על עסקה לשחרור חטופים, ואז חמאס בעצם בכלל אין על מה לדבר עם חמאס, ועדיין יוצאים גם היום דיווחים על איזשהו ניסיון. יש אופציות כן. בעיקר בקרב המתווכות, שגם הן, אנחנו יודעות, גם מצרים, בטח קטר, צריך לקראת את הדברים שלהם ברבון מאוד מוגבל.
ובכל זאת, כולנו באמת מקווים, ועדיין צריך להגיד, האירוע הזה, האירוע כל כך גדול ומשמעותי של החטופים, לא יסתיים גם אחרי העסקה הזאת שמדוברת, אולי, בדיוק. בציפייה שכמובן תבוא. כי גם היא לא מדברת עדיין על חיילים, לא מדברת עדיין כנראה גם על חלק מהגברים. לא, זה מדובר על נערים, סליחה, מדובר על אנשים מבוגרים, חולים, פצועים, ונשים מתחת לגיל 18. זה הקטגוריה... פחות או יותר הקטגוריה של... עמיצים ניסו לעשות איזשהו משהו שהוא כבר מהלך רחב יותר, שקודם כל כל האזרחים, אבל אחרי זה עצירת הלחימה ומינוי ממשלה פלסטינית ברצועה שכוללת את חמאס, דברים שישראל כמובן לא מוכנה לשמוע עליהם. הרבה מאוד דברים שמנסים להתניע שם מאחורי הקלעים, אנחנו נעשו גם בהם בהרחבה בהמשך. אנחנו אז דיברנו על חטופים, בואו נעשה את המובן מאליו, ונפנה לרותם גולן שנמצאת בכיכר החטופים בתל אביב. כן. בואי, שלום רותם. שלום חברים באולפן, אז אכן כפי שציינתם, אנחנו כאן היום בכיכר החטופים בתל אביב. ממש לא מזמן הסתיים פה אירוע ערב שירה לכבודו של אמירם קופר בן ה-85, שעדיין נמצא בשבי החמאס בעזה. גם מיכה שטרית ואהוד בנאי הגיעו לכאן לבצע שירים. מיכה שטרית הלחין שיר, אחד משיריו של אמירם לכבודו, והיה כאן אירוע מרגש מאוד, ממש לא מזמן. עוד מעט נדבר עם משפחתו של אמירם, שיספרו קצת על מה שהיה ויש שתפו אותנו קצת בחוויות שלהם. אנחנו נגיד, זה היום ה-87 במספר, 133 חטופים וחטופות שעדיין נמצאים בשבי החמאס בעזה. אנחנו מתבשרים תוך כדי מדי פעם על בשורות נוראיות וקשות. כך לצורך העניין התבשרנו כולנו היום על הרצחו של אילן וייס, תושב קיבוץ בערי שנחשב נהדר. משפחתו התבשרה כי הוא נרצח עוד בשבת השחורה בשבעה באוקטובר. נזכיר שאשתו שירי וביתו נוגה נחטפו לעזה ושוחררו בפעימה השנייה של עסקת החטופים הקודמת שהייתה. הוא היה בן 56 במותו, אילן. אז בשורה נוראית שאנחנו מקבלים כאן היום. ואנחנו בכלל, כמו בהרבה מהימים שאנחנו משדרים בערוץ הכנסת, נמצאים גם היום עם משפחות החטופים. חלקן הגיעו גם לכנסת היום, ואנו נמצאים איתם פה בחיקר כדי לשמוע מה עובר עליהם בימים הקשים האלו, 87 ימים במספר. אנחנו נחזור אליכם אחר כך כאן מהכיכר, ואני מחזירה כרגע את השידור בחזרה אליכם באולפן, חברים. תודה רבה לך, רותם. טוב, יובל, בוא נעסוק במה שהיה היום בכנסת. אנחנו רגילים, יודעים, ימי שנים, ימים יותר פוליטיים, ישיבות סיעה, כל העניינים צפים ועולים כאן על סדר היום. גם לאט לאט, אם אתה זוכר, בתחילת המלחמה, הכל פה היה רגוע ושקט, לא התקיימו ישיבות סיעה, שום מחלוקת לא עלתה כאן לסדר היום. זה נגמר, ישיבות הסיעה חזרו, כמעט כל המפלגות שקיימו ישיבות סיעה חזרו לעשות את זה. חזרו הצעקות וקריאות הביניים במליאה, יצא לי כבר לראות בכמה דברים. אז אנחנו ככה נעשה איזה רפרוף קל על חלק מישיבות הסיעה שהיו היום. נתחיל עם הראשונה שבהן, יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן, מתייחס לדרג המדיני ולחוסר היכולת שלו לקבל הכרעה גם בדרום, אבל בעיקר בצפון, וגם... לאחר מכן שאלתי אותו מה הוא חושב על הניסיון, צריך לומר, הניסיון הבאמת מוזר של דרי. בדקה ה-98 וחצי. לא, זה כבר מעבר לדקה ה-90, אתה יודע, זה להעביר באיזה חקיקת בזק, איזשהו חוק שימנע מבגץ לפרסם את ההחלטה שלו, כל זה מת, אבל בוא נשמע את ליברמן. מה שאני שומע שממשלה מנסה פה להכין נשף תחפושות. כלומר, מכל הסידורים, מכל מה שאני שומע על הצפון, שמתכוונים כאילו להביא צלאפ, צבא לבנון, להתפרס בין הר ליטני לבין הגבול, וכאילו יבואו קצינים צרפתיים לפקח על זה, וזה יהיה סידורי ביטחון. זה לא ביטחון, זה לא תחושת ביטחון, זה פשוט ממשלה שאין לה דרך, אין לה חזון, היא לא יודעת איך לסיים מלחמה בדרום, ממשלה שלא יודעת מה לעשות בצפון, ואיך להבטיח באמת את הביטחון, ואיך למנוע מלחמה הבאה. אריה דרעי קודם כל צריך להחליט אם הוא מנהיג לאומי או שהוא עסקן חרדי. אנחנו כמובן נתנגד בתוקף למהלך הזה, אני חושב שזה מהלך מיותר. כן,
כן. כן, אלה הדברים של יושב ראש ישראל ביתנו ליברמן. צריך להגיד, מאוד מיליטנטי, מאוד נכון בחלק מהדברים שלו, אבל לא בהכרח ריאלי בשלב הזה. ופה נכנסת השאלה, וזה גם את השאלה שלי כשראיתי את הדברים האלה, האם, אתה יודע, להגיד, וואלה, איזה יופי, ליברמן מאתגר את המערכת, מרגישות אחרות, זה חשוב בעת הזו, ומנגד, האם באדם שהיה, לא במערכת הצבאית, אבל בצמתים של קבלת החלטות, לאורך הרבה מאוד שנים, פה הוא זה שיכול פתאום לתת את האיפכא מסתברא. אז נכון שהוא השמיע קולות אחרים גם בשנים עברו, אבל אגב, במעט... אגב, הוא אמר שעל זה הוא התפטר מתפקיד שר הביטחון. בפעם אחת... לא טענתו, כן. בפעם אחת, אחרי תקופה, ולפני, ממש ימים ספורים, לפני מבצע צבאי מאוד משמעותי, אז עם מנהרות חיזבאללה. זאת אומרת... הוא לא רחוק מלהיות המודל המושלם. בוא נגיד ככה. פוליטיקאים, אין מודל מושלם. כל אחד יש לו גם את האינטרסים שלו, ואת המניעים שלו, וכל אחד יש לו אג'נדה, ואתה יודע, וכל אחד גם מתבצר עכשיו בעמדתו, למה אני חשבתי ככה, ולמה, אתה יודע, אלה דברים שצריכים לשמור אותם באמת לוועדת חקירה ממלכתית, כי אחרת לא נצליח לצאת מזה, כל אחד עם העניין שלו. טוב, בוא נמשיך. עדיין הייתי שמח אם אדם כמו היה בקבינט המלחמה. מלחמה. בין נתניהו, גנץ ואייזנקוט, שהם באמת שלושתם פחות או יותר דעה, חמר לי פעם אחד מהם דף נייר מופריד בינינו. זה היה נחמד לשמוע שם איזשהו קול אחר, גם אם הוא לא מחזיק בשיא הקבלות הביטחוניות, נקרא לזה כך. כן. טוב, לישיבה הבאה בבקשה. כן, אז ישיבת, נעבור עכשיו לדברים של יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד, כינס היום את ישיבתו, הוא ככה שומר על קו די עקבי, צריך לומר, מתחילת המלחמה, היה ברור מההתחלה שהוא לא פרטנר, הצטרף לממשלת החירום בעקבות התנאים שהוא הציב, וכמובן התגובה של הליכוד ונתניהו, והוא בחר פוזיציה, אגב, לדעתי, פוזיציה שעולה לו היום בהרבה מאוד מנדטים. בואו נראה את הדברים שהוא אמר היום בשיאה. לממשלה אין שום תוכנית איך להחזיר הביתה את מפוני הצפון והדרום, אין לה גם תוכנית איך לסיים את המלחמה. וכסיום הולם לשנה הזו בחצות במקום זיקוקים נורא מתח טילים גדול לעבר המרכז. לאזרחי ישראל מגיע יותר. מדינת ישראל יכולה יותר, אנחנו טובים מזה. 2024 תראה אחרת לגמרי. מי שפרק אותנו, מי שהביא עלינו את האסון, לא יישאר. הקיצונים ילכו הביתה, נתניהו ילך הביתה, נתחיל מחדש. אם הייתה הדלפה שאומרת שהפסיקה היא הפוכה, הוא היה מעלה את הצעת החוק הזו? אני חושב שלא. זה ניסיון של הכנסת להתערב בבית המשפט. הכנסת לא צריכה להתערב בבית המשפט, יש הפרדת רשויות. אני לא יודע על סמך מה הוא קבע שנתניהו ילך הביתה, זאת אומרת, אתה יודע, זו כמובן עמדה לגיטימית. כן, זה כמובן עמדה לגיטימית, ויהיה על זה דיון, ואחריותו של נתניהו, כמי שניהל פה במשך שנים מאוד, במשך שנים ארוכות את המדיניות הביטחונית, כמה אחריות שלו לעניין הזה, אבל עדיין, להגיד שנתניהו ילך הביתה, בעיניי כרגע זה קצת מוקדם. כן, וצריך להגיד עוד בהצהרה הזאת, לפיד לא היה בשיא הבוטות שלו, נקרא לזה. יותר מאוחר שמעתי אותו מדבר במליאת הכנסת, משתמש באחד הביטויים שהותחו בפניו של צ'מברליין, ראש הממשלת בריטניה. הוא חשב שהוא צ'רצ'יל, אבל בסוף הסתבר שהוא... בדיוק, וגם אחרי זה אמר... שהוא יותר צ'מברליין מאשר... כמו שהתיחו בצ'רצ'יל, בשם אלוהים, לך, אתה כאן יותר מדי... ממשיך עם הדברים הבוטים שלו, שכמו שאמרת קודם, כרגע לא מרוויחים לו איזשהו רעיון פוליטי מיוחד, אבל הוא לפחות דבק בסגנון כן, הזה, גם אם חלקנו פחות מתחברים אליו, נקרא לזה כן, ככה. כן, טוב, אתה יודע, מדברים יובל הרבה מאוד על שאלת היום שאחרי. נתניהו, אנחנו מבינים, חזר בו שוב בפעם השנייה, והחליט לקיים בסוף דיון בסוגיית היום שאחרי בקבינט המלחמה, אם אני לא טועה, ולא בממשלה, הייתה דרישה שזה יהיה קודם כל דיון בממשלה. כן. נתניהו מעדיף את הפורום היותר נוח. אבל כן, הולך על איפשהו באמצע. בדיוק. זאת אומרת, רצה רק קבינט המלחמה, דרשו כל הממשלה, ובסוף זה יהיה בקבינט. שגם הוא כבר פורום שרחוק מלהיות קטן, צריך להזכיר. נכון, מי שכבר, אגב, זה פורום שדי דומה קצת לפורום הממשלה, הוא רק יותר קטן, אבל עדיין יש בו גם, נדמה לי, משקיפים, לא רק כן, חברים. מי שבכל זאת, כן, מי שכבר יש לו את פתרון הסוגיה הזאת ביום שאחרי, הוא איתמר בן גביר, שא' מציע שליטה צבאית מלאה, בלי אפשרות בכלל לעזוב את השטח, וב' לחזור להתיישבות יהודית ביהודה ברצועת עזה. הנה הדברים. חייבים להגביר את קידום פתרון של עידוד ההגירה של תושבי עזה
אנחנו חייבים לקדם. זה פתרון נכון, צודק, מוסרי, הומני. אני קורא לראש הממשלה ולשר החוץ החדש, שאני מברך אותו כאן. זה ההזדמנות לרכז עכשיו פרויקט אגירה, פרויקט של עידוד אגירתם של תושבים מעזה אל מדינות העולם. שלא נטעה, יש לנו פרטנרים ברחבי העולם שאנחנו יכולים להסתייע בהם. יש אישים ברחבי העולם שאנחנו יכולים לקדם איתם את הרעיון הזה. עידוד אגירה של תושבי עזה יאפשר לנו להחזיר הביתה את תושבי העוטף ואת תושבי גוש קטיף. כן, גם את תושבי גוש קטיף, לא פחות לרצועת עזה. כן. וזה אגב בניגוד למסר כמובן שנתניהו וקבינט המלחמה משווקים לעולם, שאין שום שיח ואין שום דיון, וזו שאלה לא רלוונטית כרגע בכלל סוגיית ההתיישבות, כי זה כמובן יכול לשנות את כל התמונה מבחינה בינלאומית, וכמובן הקרדיט הבינלאומי שמקבל את ישראל, הולך ואוזל. אמירות כאלה רק מייצות את זה. אני אחרוג ממי נגיע, אבל הולך מי לשר איתמר בן גביר, שלפחות אמרת הדברים כהווייתם, לא כמו כל אנשי מפלגתו של סמוטריץ' שרוצים לחזור לגוש קטיף ומנסים לחבס את זה בכל מיני דרכים ולהגיד שזה לא הזמן ולא הדרך ואנחנו לא יודעים. יישב פה אחד מהח"כים של הצעת הליכוד, אגב. תתיח את זה בפניו גם. כמו חלק מאנשי הליכוד, אגב, שגם רוצים ומדברים על החלום הזה שלהם, לפחות בן גביר שם את הדברים על השולחן. לגבי הסיפור של ההגירה מרצון, מה שראינו קודם, כמובן שזו לא המצאה שלו, שמענו גם את היוזמה של חברי הכנסת דנון ובן ברק, שמענו את ניר ברקת, אם אני לא טועה. אפילו טוני בלר איכשהו שורבה לסיפור הזה, כמי שיכול לנהל את... אגב, יש דרכים לעשות את זה בצורה שאפשר יהיה לשווק את זה בעולם, להעביר את זה בגרון גם של ממשלות שחוששות מהאופציה הזאת, של חלק מהחברות שלנו. אני חושב שהשר איתמר בן גביר כפרזנטור של רעיון הוא לא בהכרח הדמות המתאימה כדי להעביר דברים בגרונות של מנהיגים זרים, סליחה על ה... כן, כמי שתמך בטרנספר, אז הוא בטח לא הכתובת הנכונה. טוב, אנחנו רוצים לסיים עם ישיבת סיעה של חדש תעל, יושב ראש המפלגה, חבר הכנסת איימן עודה, קורא, לא צפוי לחלוטין לסיים את המלחמה, בואו נשמע גם את הקול הזה, הנה. אני פונה לאזרחי המדינה לא להאשים את כל העולם, במקום זה להסתכל עבור נתניהו, בן גביר, סמוטריץ', וטורי וגוטלב, ולהגיד צריך גישה אחרת. אוי לבושה, צריך להפסיק את המלחמה ולגשת לכיוון אחר לגמרי, להכיר בזכויות של העם הפלסטיני. כן, הדברים של חבר הכנסת עוד, מה שנקרא, אמר. גם הקולות האלה הם כמובן חלק מהמרקם פה בכנסת. כן. אנחנו לא מתחברים אליהם במיוחד, ואני חושב שבאופן כללי, אני לא מכיר באמת, וזה מתחבר לכל הדרישות של מדינות כאלה ואחרות, ומנהיגים כאלה ואחרים מאיתנו להפסיק את המלחמה, לא מכיר מדינה אחת הגיונית שהייתה מוכנה לעצור מלחמה או להפסיק לראות, כשיש לה עוד כל כך הרבה חטופים, ובטח אחרי שעברה אירוע כל כך... אני גם לא חושב שזה בכלל סוגיה שבמחלוקת, ולא סוגיה על הפרק. אמרנו, נשמע עוד קול, כי יש פה בכנסת עדיין קולות חריגים מאוד, גם אם הם לא נעימים לנו, וגם אם אנחנו לא אוהבים לשמוע אותם, אנחנו נשמיע גם אותם. אבל שוב, כמו שאמרת, אתה יודע, אף אחד לא מעלה על דעתו אפשרות כזאת, זה באמת לא על סדר היום, אין לזה ויכוח אפילו. אבל זה קולו של איימן עודה, ואתה יודע. טוב, בוא נמשיך הלאה. בבקשה. כן. אז בעוד המלחמה נמשכת ובקפתי הצורך רב בטיפולים נפשיים, זה באמת אחד הנושאים החשובים ביותר. עשרות פסיכיאטרים עוזבים את ישראל, כך אנחנו רואים בדיווחים מהיממה האחרונה. מנהלי מרכזי בריאות הנפש מזהירים כי המערכת עומדת לפני קריסה מוחלטת. אנחנו רוצים לדבר על הסוגיה הזאת איתך, דוקטור גדי לובין, מנהל המרכז הירושלמי לבריאות הנפש, איתנים, כפר שאול והקהילה. שלום, שלום. שלום לך, שלום לכם. כמה באמת התחום הזה של הייעוץ הפסיכולוגי, של העזרה הנפשית, נמצא על סף קריסה, במיוחד כשאתה יודע, אנחנו נמצאים פה בתקופה של מאות ואלפים שנזקקים לסיוע. של מאות אלפים, נראה. מאות ואלפים, לא. אני... אתה אומר מאות... אני מחזק את זה ואומר שזה בעשרות ומאות אלפים, לדעתי, כבר. זה כבר מה שנקרא במעגלים היותר רחוקים, כן. אני למעלה מ-30 שנה בתוך המערכת הזאת,
המערכת הזאת ידעה משברים, היא מעולם לא ידעה איום כל כך משמעותי וחומרה מצב כפי שאנחנו חווים כעת, בין השאר אל מול מה שציינתם, מול העובדה שיש את ה-12 פסיכיאטרים ראשונים, אגב, אנשי מקצוע מצוינים, שלצערי מוינו כהלכה במקומות שאליהן הם התקבלו, ומה שמטריד לא פחות זה שיש עוד, ביחד איתם, עוד כמה עשרות נוספים שממתינים לסבב הבא. כל זה לוקח אותנו למקום מאוד מאוד לא טוב, כפי שאמרתי קודם, מקום כמותו לא היינו מעולם, וזה קורה במציאות עכשווית שבה גם הצרכים עולים, אבל גם המצב הוא משברי עוד קודם לכן, יש למעלה מ-100, לדוגמה, אני מדבר עכשיו על תחום האשפוז, אם כי זה תופס גם לגבי הקהילה באותה מידה. כן. יש למעלה מ-100 מחלקות אשפוז במדינת ישראל, פסיכיאטריות. היום, למעלה מ-20 מהם, מתפקדות עם מומחה אחד שהוא גם מנהל המחלקה. זה בלתי נסבל. אתה יכול אבל להסביר למה דווקא בשעת משבר, דווקא עכשיו החליטו אותם פסיכולוגים לעזוב, אנחנו שומעים בעיקר לאנגליה, בריטניה, כן. למה דווקא עכשיו לעזוב ולא לנסות, אתה יודע, לקבל איזושהי החייאה, ואולי בתקופה קצת פחות לחוצה, לקום וללכת? קודם כל זה תהליך שהחל לפני מספר חודשים, צריך להודות בכך, לאו דווקא המלחמה היא זאת שהאיצה אותו, אבל דברים קרו בשנה הזאת, לא ניכנס כמובן לרקע, כל אחד בתפיסת עולמו, ועל זה כנראה אין לנו יכולת להשפיע. אבל יש לנו כן יכולת להשפיע על מרכיב אחר שמאוד תרם לתנועה הזאת החוצה, וזאת השחיקה, העומסים הבלתי נסבלים, הפער העצום בין האחריות לבין היכולת לשאת בכל הדרישות שהאחריות הזאת מגלמת. פה אנחנו יכולים לעשות מעשה, ויפה שפה אחת קודם. זה דחוף, זה דחוף מאי פעם. אנחנו יודעים להגיד, כי הרי זה לא מספיק שישפכו כסף על המערכת הזאת, שכמובן צמאה גם לכסף, הרי צריך הכשרות שהרבה מאוד אנשים, וזה הכשרות מאוד ספציפיות ומאוד מורכבות וארוכות וחשובות. זאת אומרת, גם אם הממשלה, וכרגע לצערי אני עוד לא מקבל הבטחות שתתקצב את כל התוכנית של משרד הבריאות בהיבט הזה של בריאות הנפש, אבל גם אם זה יקרה, וכולנו מקווים שזה יקרה, זה ייקח זמן עד שיצליחו לסגור את הפערים הפרקטיים של אנשי המקצוע כאן בארץ. קודם כל בואו נעצור את הפריצה הקשה הזאת בסכר. אחת שחסמנו את הפריצה הזאת, נתמודד עם כל השאר, אנחנו יודעים להתמודד עם מצבים קשים, זה לא אירוע ראשון בהיסטוריה שלנו. אז הדבר הדחוף עכשיו הוא לייצב את המערכת, לעצור את היציאה החוצה, אגב זאת יציאה החוצה מכל מיני סוגים, פעם אחת זה לחול, פעם אחרת זה לסקטור הפרטי בלבד, המתגמל בהרבה, הפשוט מורכב בהרבה פחות, ומאיים הרבה פחות. נעצור את זה, נייצר תנאי העסקה טובים, וזה לא רק בסוגיות של הסתכרות, אלא גם בהיקף מתאים יותר של כוח אדם, בפסיכיאטריה ולא רק, עם השאר נסתדר. אוקיי, דוקטור גדי לובין, מנהל המרכז הירושלמי לבריאות הנפש, איתנים, כפר שאול והקהילה, תודה רבה לך על הדברים האלה. נמשיך לעקוב אחרי הנושא החשוב הזה ולוודא שהתקציבים מגיעים. תודה. תודה. טוב, אנחנו עכשיו רוצים לעסוק. כן, תעסוק עכשיו, היום בשעות הערב, בעצם בג"ץ אמר את הצפוי, פסילת חוק יסוד עילת הסבירות. שלום למתן וסרמן, הפרשן המשפטי של עיתון מעריב. שלום מתן. ערב טוב לכם, ולמה צופים, וגם אני בטלפון, אז חלק מאזינים בטח כמונת. אמת. אוקיי, אז צריך לומר בצורה פשוטה, דרמטי אבל צפוי. כן, למעשה זה מתחלק לשניים. קודם כל, בואו נגיד איך, אנחנו רואים שהחלק הראשון למעשה של פסק הדין הזה, בכלל מאפשר באיזושהי צורה, וזה 12 מתוך 15 שופטים אומרים, כן, אפשר להתערב בחוקי יסוד, כאשר הם חריגים וקיצוניים. זה החלק הראשון, והחלק השני כמובן הוא חלק שאותו כבר הכרנו, אותה הדלפה של טיוטת פסק הדין, שאומרת 8 שופטים קובעים לבטל את הביטול, נקרא לזה, מאותה חקיקה שקשורה לעילת הסבירות,
ושבעה התנגדו לנושא הזה, וכך בעצם בית המשפט העליון קובע הערב בפסק דינו, ניתן להתערב בחוקי יסוד, ואף מבטל אחד מהם, והתגובות כמובן לא מאחרות לבוא מהצדדים הפוליטיים השונים, ויש מי שכבר קובע שייתכן שהדבר הזה, שכל הזמן דיברו עליו משבר חוקתי, למעשה הולך להתממש החל מהערב, כאשר אולי התגובות יהפכו למעשים, ויש כאלה שלא פוסלים אפילו אפשרות לפסקת התגברות, למשל, שתקודם עכשיו למעשה בחקיקה, מה שעד עכשיו נזדרו מלעשות. מתן, אני רוצה שננסה לדבר על מה שקרה טרם הפסיקה הזו, הדיונים שקרו בכלל מאז אותה חשיפה של עמיתנו עמית סגל, ובפרט היום, הדיונים בתוך בית המשפט העליון, בין השופטים, מה קרה שמאחורי הקלעים? היה משהו מהותי שהתלבטו עליו ברגעים האחרונים? כן, אז קודם כל התחושה שלמצא מרגע הפרסום היא תחושה של מגננה, תחושה של אי-נעימות, ניסו לחשוב איך בעצם, אתה יודע, מבחינתם זה קודש הקודשים נפרט עכשיו, בדקו ועדיין לא הגיעו למעשה מי אולי זהות המדליף, אבל אתה יודע, המוח עבד שם ורץ והשמועות שעות נוספות. קודם כל, כל המצב הזה היה ממש ממש לא, לא נעים בתוך כותלי בית המשפט העליון, והחשדנות הייתה גדולה ובשיאה, במיוחד בתקופה הזו. מעבר לזה, גם ניסו באמת לחשוב איך לצמצם אולי את הנזקים, למזער נזקים ובטוח, ואתה יודע, גם בשעות האלה ההורות דולקים שם, מה שנקרא במשרדים, לנהל את אותו קרב בלימה שאמור לבוא, כי אנחנו כבר ככה מקבלים שטף של תגובות לא נעימות, תגובות קשות, שאחד הדברים באמת שהיו אולי המשמעותיים ביותר, זה שעצם ההחלטה על לקבל את הפסילה של החוק ברוב דחוק, כאשר הנשיאה יוצאת חיות בעצמה אמרה שלא ניתן להעביר חקיקה שכזו באיזשהו חוסר קונצנזוס כזה או אחר, ולכן יעלו פה גם שאלות על האופן שבו החליטו לבטל את הפסיקה הזו, את החקיקה הזו, באמצעות פסיקה באמת שגם היא דחוקה. ולכן אנחנו רק בתחילתו של האירוע מהבחינה הזו. מתן וסרמן, הפרשן המשפטי של עיתון מעריב, תודה רבה לך. תודה. תודה לכם, תודה. עכשיו נחזור שוב לרותם גולן בכיכר החטופים בתל אביב. שלום שוב רותם. שלום חברים באולפן, כן, אז אנחנו גם היום פה, עוד יום בכיכר החטופים עם המשפחות שמגיעות לכאן והתומכים שלהן, ובכלל הציבור הרחב שמגיע לכאן, זה הפך כבר להיות איזשהו מוקד תמיכה לציבור שרוצה להגיע ולהזדהות עם החטופים, עם המשפחות של החטופים שנמצאות פה. ואני רוצה עכשיו להגיד שלום לבשיר זיאדנה, קרוב משפחתם של יוסף זיאדנה, בן דוד של יוסף, בן ה-53, שחטוף, נחטף מחולית יחד עם בנו, חמזה זיאדנה, בן ה-22. אנחנו נזכיר שגם ילדיו של יוסף אישה זיאדנה ובילאל זיאדנה נחטפו ושבו אלינו במסגרת המתווה הקודם. אז קודם כל, בשיר, תודה רבה שאתה איתנו. אני רוצה להתחיל דווקא עם לשאול אם משהו השתנה בתחושה שלך, כי בפעם הקודמת שדיברנו לפני מספר שבועות, אמרת שלתחושתך המדינה לא עושה מספיק כדי להחזיר את החטופים. מאז אנחנו מתבשרים, קודם כל אנחנו תמיד שומעים מהקבינט שהם עושים הכל, ומאז אנחנו גם מתבשרים על מתווה שהונח ביוזמת המדינה, ועל מסע ומתן ומגעים שיש כל העת ברקע. אז האם משהו שונה בתחושה שלך? אין משהו חדש ואין משהו שונה, זו אותה תחושה, אולי התחושה התגברה לה קצת, שהם לא עושים מספיק. כי חשוב לזכור שהחטופים הם אזרחי מדינת ישראל, הם נחטפו בישון לילה, חלק מהם נחטפו בזמן שהם ישנו בפיג'מות שלהם, חלק נחטפו בזמן שהם עבדו, וחלק נחטפו בזמן מסיבה בכלל, בזמן של שמחה ובזמן של טוב. וכולם, לכולם יש חוזה כתוב מול המדינה, והמדינה הפרה את החוזה הזה. ועד שהחטופים לא חוזרים הביתה בבריאות ובשלום, אי אפשר לכתוב את החוזה מחדש. הכדור, ביבי כל הזמן אומר שהם עושים הכל כדי להחזיר את החטופים, אבל ביבי וקבינט המלחמה, אני אומר לכם ואני מזכיר לכם, שהם נחטפו במשמרת שלכם. האזרחים האלה נחטפו במשמרת שלכם. אנחנו לא חשבנו לרגע אחד שיוסף יכול ללכת לעבודה כדי לפרנס את המשפחה שלו
וכדי לשלם גם מיסים למדינה, ושהוא לא יחזור, ושהוא עדיין שם. עברו יותר מ-80 יום, ויוסף וחמזה שם, בשבי. ביבי וממשלת ישראל והקבינט שמנהל את המלחמה. תזכרו שזה קרה במשמרת שלכם, ותזכרו שהחובה שלכם היא להחזיר אותם הביתה בבריאות ובשלום. אנחנו לא רוצים לשמוע אתכם מדברים על לחסל את החמאס וגם להחזיר אותם הביתה. נמאס לנו לשמוע שכל הזמן אתם אומרים ששתי המטרות האלה שזורות אחת בשנייה. צריך וחובה ורצוי שהמטרה העליונה שתלווה את ביבי ואת כל קבינט המלחמה, כל יום, כל רגע, זה צריך, זה להחזיר את החטופים הביתה בבריאות ובשלום. ואני לא מרגיש שזה מה שמלווה אותם. אני לא מרגיש שזאת המטרה העליונה שהם שמו לעצמם, להחזיר אותם הביתה בבריאות ובשלום. בשיר, אנחנו שוחחנו בפעם הקודמת כששוחחנו, אמרת שהתקשורת בעיקר מסקרת באזור תל אביב, בחקר החטופים, במטה, בכלל באזורים האלה, ופחות מגיעה לאזורים שבהם נמצאת החברה הערבית, הקהילה הבדואית שעליה אתה נמנע. אתה מרגיש שמשהו השתנה מאז, או משהו גם במעורבות של הקהילה? האם יש יותר מעורבות של הקהילה? כי לפחות על פניו לא רואים הרבה פעילים בשטח. אז אם תוכל קצת לתת את המבט שלך, איך זה נראה מבפנים, מתוך הקהילה הבדואית, מתוך החברה הערבית? בתוך הקהילה הבדואית ובתוך החברה הערבית יש מגוון דעות. אנחנו לא מקשה אחת, ואנחנו מתנהגים בצורה אחרת, חושבים בצורה אחרת, ואנחנו שונים, גם בתוך החברה הערבית, גם בתוך הקהילה הבדואית. לא השתנה הרבה, אבל מבחינת כזה כמות התקשורת שמגיעה לסקרת ולדבר עם המשפחות של החטופים מהחברה הערבית בקהילה הבדואית, השינוי בא מהקהילה הבדואית. כי עכשיו אחרי שבילאל ועיישה חזרו מהשבי, המון אנשים, המון משפחות דווקא התעודדו ושמחו ושאבו מזה תקווה, והם כזה יותר רוצים להתראיין. הם גם יותר רוצים להופיע בתקשורת, יותר רוצים ללחוץ על מקבלי ההחלטות ועל כל מי שיכול לעזור כדי להחזיר אותם הביתה בבריאות ובשלום. בשיר זיאנה, אתה גם פעיל במטה החטופים, גם מדברר אולי בקולך את החברה הבדואית, אני רוצה את הקהילה הבדואית, את החברה הערבית, אני רוצה להודות לך שהיית איתנו ולקוות יחד איתך שקרובי משפחתך, יוסף וחמזה, יחזירו אלינו כמה שיותר בריאים ושלמים, יחד עם כל החטופים של מדינת ישראל, בכלל של החברה שלנו. תודה רבה לך. תודה רבה לך. אנחנו מקווים כולנו שכל החטופים יחזירו, לא רק הקרובי משפחה שלי, כי אני פה במטה החטופים, פה בתל אביב, אני נמצא עם כל המשפחות של כל החברה הישראלית, מכל החברה הישראלית, ואני מרגיש שאני חלק מהמשפחה הזאת, המשפחה של החטופים. אנחנו פה משפחה אחת, ואנחנו גם בנגב משפחה אחת, ואנחנו מקווים שכולם יחזרו הביתה בבריאות ובשלום. אמן. תודה רבה בשיר. חברים, אנחנו כאן מכיכר החטופים, מחזירים כרגע את השידור בחזרה אליכם באולפן. תודה רותם. תודה רבה. הדברים החשובים שם שבשיר, וחיזוקים לכל משפחת אל-זיאדנה ולשאר משפחות החטופים. טוב, עד כאן המהדורה המוקדמת של תא הכתבים. תכף נהיה כאן עם הכותרות של תא הכתבים, המהדורה המרכזית, מה שנקרא. אבל לסיום, קטע שיחמם קצת לכולנו את הלב ביום המבלבל הזה. אריאל שוויבר, חייל מילואים בגדוד 9255 של חטיבת הצנחנים, שמנגן על חליל, גילה בפעילות המבצעית שלהם בצפון הרצועה, כי לילית, ציפור לילית פצועה, מקשיבה למנגינות שלו. הוא התקשר לרשות הטבע והגנים, והם פינו את הציפור, את הלילית, לטיפול. בואו נראה את הקטע לא שגרתי ומעלה החיוך הזה. תמונות יפות מעזה. קצת. Thank you.
ישראל במלחמה, היום ה-87, המגעים לשחרור החטופים, דיווח בעיתון לסעודי, שרק על אוסט, משלחת ישראלית הגיעה לקהיר לדון בעסקה עם חמאס, על פי הדיווח, המסע ומתן התמקד בשחרור 40 חטופים ישראלים, מבוגרים, חולים, פצועים ונשים, מתחת לגיל 18. בבארי הודיעו, וייס נרצח. אחרי שהוגדר כנעדר מאז השבעה באוקטובר, משפחתו של אילן וייס בן ה-56 הודכנה כי אינו בן החיים. אשתו שירי וביתו נוגה שוחררו משבי חמאס אחרי 50 ימים. דוברת הקיבוץ מבקשים להכיר בו כחלל צהל. הפחתה ראשונה בריבית. נגיד בנק ישראל פרופסור אמיר ירון הודיע על הורדה של 0.25% בריבית במשק לשיעור של 4.5%. הבורסה הגיבה בעליות. בבנק ישראל הזהירו, ללא התאמות בתקציב 2024, המשק עלול להיפגע. שוב שלום לכם וערב טוב, שלום יובל סגב, אנחנו לצערנו כמה בשעות הערב פורסם שמו של חלל צהל נוסף שנפל בלחימה ברצועת עזה, רצל עמיחי ישראל יהושע אוסטר, בן 24 מקרני שומרון, לוחם בגדוד 7020 עוצבת השריון, נפל בקרב בצפון רצועת עזה, יהי זכרו ברוך. אנחנו גם ביום הזה שאתה יודע, אתה רואה את כל הפוליטיקאים שאנו מדברים על עילת הסבירות ופסק הדין, והוא כזה והוא אחר, אני חושב שחשוב לפתוח בשיח על החטופים ולזכור את הגיבורים שלנו שממשיכים להילחם ולהיפגע ולהגן עלינו ברצועת עזה. זה ככה לפני הכל ואחרי הכל, אבל אנחנו כמובן גם נעסוק בשאר הנושאים בהמשך המשדר הזה שלנו. עוד מעט נגיד שלום לחברת הכנסת מירב בן ארי, שנמצאת איתנו, מצטרפת עכשיו באולפן, אבל קודם כל אנחנו רוצים להיות עם אמיר בר שלום, הפרשן הצבאי של גלי צהל, עם העדכונים הביטחוניים מהגזרות השונות. שלום אמיר. שלום קרני, שלום סגב, ערב טוב. ערב טוב, אז בוא נתחיל עוד לפני הלחימה עם נקרא לזה שיח המדיני, כל מה שקשור במה שקורה עכשיו במצרים, כן משלחת של חמאס, לא משלחת של חמאס, כן משלחת ישראלית, לא משלחת ישראלית, האם באמת אפשר להגיד שיש שם התקדמות לעבר עסקת חטופים נוספת, או שכרגע אנחנו מתפססים רק על המתווכות ועל התקוות שלהן? אני אהיה מאוד זהיר, כי אתה יודע, המשפחות מקשיבות לנו ושמעות אותנו, אבל אני אגיד כך, תראה, מחידוש הלחימה ועד עכשיו, אנחנו ראינו אך ורק פעם אחת יציאה של ראש המוסד לקטר, ולא מעבר לזה. אבל עכשיו, שאנחנו שומעים שמשלחת של חמאס מגיעה פעם שנייה בתוך שבוע למצרים, ובעקבות מה שישראל כנראה שומעת במהלך היום הזה מחליטה להוציא משלחת משלה לקהיר, אז אני מסתכל על זה בעיניים שלי, ורק אני מסתמך אך ורק על הדברים שמפורסמים בכלי התקשורת הערבים, אני מסתמך על זה כאילו כן יש כאן על מה לדבר. שוב, שימו לב ללשון הזהירה שלי, כנראה שיש כאן על מה לדבר, אני לא מדבר על עסקה, אני לא מדבר על סיכומים, אלא אני מדבר על איזשהו בסיס להנאה של מסע ומתן, ואני מאוד מקווה שזה אכן כך. אחרת אני מעריך, המשלחת הישראלית לא הייתה יוצאת, ושוב, אנחנו לא שמענו שום גורם ישראלי שמאשר את זה, אלא אך ורק מסתמכים על הדיווח באותו עיתון סעודי. אבל עדיין, אמיר בר שלום, אנחנו שומעים גורמים בישראל שטוענים שהדרישות של החמאס הן ממש על תחום ההזיה, מה שנקרא. כלומר, אין שום אפשרות בכלל לדון בהן או לקבל אותן. הדרישות של חמאס זה קודם כל להפסיק את האש, ישראל לא תענה לזה. אבל ישראל נענית להפסיק את המלחמה, לא להפסיק את האש. כלומר, כן, להפסיק את המלחמה, זה היי נוח. מבחינת ישראל זה היי נוח. ישראל אבל הלכה כברת דרך קדימה כשהיא אמרה שהיא מוכנה לדבר על אסירים שהם יותר כבדים. היא לא אמרה כמה יותר כבדים או איזה, אבל אסירים יותר כבדים. כלומר, בסופו של דבר, מה שאנחנו רואים כאן זה דינמיקה של מסע ומתן. ודינמיקה של מסע ומתן, בסופו של דבר, כשאתה מגיע להסכם, שני הצדדים צריכים להצטייר טוב בציבור הפנימי שלהם. אז אני מניח שעכשיו יגיעו לאיזושהי נוסחה שישראל תעצור אולי ל-24 שעות, ששוחררו כמה חטופים, ואז למעשה אנחנו נכנסים לדינמיקה של אין אש ויש שחרור חטופים. ושים לב, ברגע אחד נתתי לך נוסחה
לצורך העניין, מרצה את שני הצדדים. ולכן אני חושב שיש כאן בכל זאת בסיס למסע ומתן, מה שלא היה קודם. עכשיו, גם צריך להפריד בדברים האלה. תראה, מניסיוני, וזה עסקת שבועים, אני חושב, רביעית שאני כבר מלווה, בכל עסקה תמיד אנחנו ראינו את המשברים האלה שהם משברים פומביים, אבל מאחורי הקלעים אנחנו כן ראינו שיח. נכון שמול חמאס זה אחרת, אני מודה, זה פה זה אחרת, זה הרבה יותר קשוח, אבל העובדה שאנחנו רואים פעמיים בתוך שבוע את חמאס הולך חוזר, והמצרים אומרים לישראל תגיעו לכאן, וישראל סומכת על המצרים. בוא לא נשכח את זה. המצרים היו השושבינים של עסקת שליט. כן. כלומר, יש במצרים אנשים שישראל סומכת עליהם, ואם אכן הדיווח הזה נכון, אני כן חושב שיש כאן אולי איזשהו בסיס להתנאה מחדש של מסע ומתן. חמאס זה יותר קשה ופחות רציונלי, אולי גם. בוא ניגע גם בלחימה עצמה, אמיר, ברצועת עזה. אנחנו רואים כמה חטיבות כבר שתחילות לעשות את דרכן החוצה מהרצועה, כל אחת מהסיבה שלה. זה איזשהו מקום לדאגה עבור התושבים, עבור האזרחים, עבור תושבי האזור שאומרים, רגע, אולי אנחנו לא הולכים להשלים את המשימה, מוציאים עכשיו כוחות, אנחנו מורידים רגל מהגז, או שזה לא הכיוון? לא, אני חושב שלא, אני לא חושב, אני יודע שלא. אנחנו מדברים פה על, ודיברנו על זה הרבה בשבוע האחרון, שינוי התמהיל. אין מה לעשות, אנחנו נמצאים בשלב אחר של הלחימה. חאן יונס עדיין זו באמת הלחימה שמצריכה הרבה מאוד כוחות והרבה מאוד אש, אבל זו לא התמונה בצפון רצועת עזה. בצפון רצועת עזה כבר לא צריך את כל הכוחות הללו. גם בחלקים מסוימים בדרום הרצועה אנחנו רואים שאפשר לדלל כוחות. מה שאני חושב שאנחנו רואים עכשיו למעשה, דה פקטו, זה מעבר משלב ב' לשלב ג' בלי שישראל מכריזה על זה. ואנחנו, הדילול הזה של הכוחות א' הוא מחויב. הוא מחויב בבית המילואים כדי, הייתי אומר ככה, להתחיל ולהחזיר את המשק לפסים יצרניים, כי המשק לא עובד כבר 3 חודשים, ובבית צהל, צהל גם צריך לחשוב הלאה. אנחנו מדברים פה על 3 חודשים של עצירה, של קורסים, של הכשרות, של הרבה מאוד תהליכים במה שנקרא בניין הכוח ובניין כוח האדם, שצהל כרגע חייב להיכנס לתהליך של שיקום מחדש או של התנאה מחדש. ולכן יש כאן למעשה התלכדות של שני דברים. הפעילות המבצעית יכולה לאפשר את דילול הכוחות, ומצד שני אנחנו רואים את העניין הזה של זה מתלכד כן עם תהליכים שצהל כן יכול להרשות לעצמו, גם השחרור המילואים וגם עניין החזרת הקורסים. אמיר בר שלום, הפרשן לענייני צבא וביטחון גלי צהל, תודה רבה לך. תודה אמיר. תודה יובל ויובל, ערב טוב. ועכשיו אנחנו חוזרים לעניינים הפוליטיים, הדרמה הפוליטית המשפטית של השעות האחרונות. כפי שהבטחנו איתך, חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ערב משמח עבורכם, חברי האופוזיציה, מי שנלחמו כל כך בחקיקה הזאת. אני לא חושבת שיש ערב משמח בהגדרה, אתה יודע, אנחנו נמצאים בתוך מלחמה, כך שאין שום דבר משמח. חבל לי, חבל שהיה צריך את כל האירוע הזה של 9 חודשים של הפגנות, של מהפכה או ניסיון להפיכה משטרית, שלא לעשות את זה בתיאום, ביחד. הצענו מההתחלה לשבת ביחד אצל נשיא המדינה, מי שזוכר, זה נראה ישן, כן, וזה כן. היה לו מזמן. השיחות בבית, השיחות באמת, בבית. על השיחות, כן. ולשבת ביחד, ובמקום זה הלכו על הראש, אבל צריך לי, הדבר הכי... על הראש של מי? על הראש של כולם, של הציבור, של מחנה שלם. אני רוצה לשאול, דווקא... בלי לעבוד יחד, זה בסוף יתהפך עליהם. דווקא מנקודת הסיום ודווקא מתוך הסנטימנט של האירוע הזה. יש כאן ציבור מאוד גדול שבחר בקואליציות, שהמשיך גם אחרי כל מה שראינו, וכל ההתנגדויות וכל הטענות, לתמוך ברפורמה הזאת ולתמוך בקואליציות, והוא ציבור לא מבוטל, הרבה מאוד אזרחים במדינת ישראל, שמרגישים שהם עשו את כל הדרך הזאת, מול ההפגנות, ומול האיומים בסרבנות, ומול האימותים פה בכנסת, ומול החברים שלהם והמשפחות, ואנחנו זוכרים כמה נורא זה היה, ובסוף אחרי שהם כביכול עמדו בכל זה, בא בית המשפט והוריד להם את הראש, ושוב, הם בסופו של דבר לא יכולים לעשות שינוי אמיתי. מה זה, תקשיב, כדי לעשות שינוי אמיתי במערכת המשפט במדינת ישראל, צריך לעשות זה בהסכמה רחבה. אי אפשר להתנהל כמו שהם התנהלו. היו פה הרבה שינויים. אין דבר כזה, תקשיבו. אני, מכיוון שהייתי גם בתוך הדיונים, אני לא מבינה. קודם כל, שאלת אותי, בהתחלה אם שמחתי, אמרתי לך שאני לא שמחה. דבר שני, לא, גם בלי קשר, אתה יודע, גם אם לא היינו במלחמה, בסוף, יש כאן אירוע מקונן. בסוף הדבר הכי חשוב בפסיקה הזאת, ש-12-3 באו ואמרו, בית המשפט העליון יכול להתערב בחוקי היסוד של הכנסת. וזה האירוע פה, זה שהם באו ואמרו, בית המשפט העליון לא יכול להתערב. כן, מצד שני, הרוב הוא רוב מאוד מאוד קטן.
רוב על חודו של קול. כן, אבל בוא נגיד, גם באחוזים, איך שזה עבר פה במליאה, זה גם היה לו אותם אחוזים, אוקיי? אבל עדיין, יש פה... האירוע בעיניי זה בעצם הדבר שבית המשפט העליון אומר, אני יכול להתערב בחוקי יסוד של הכנסת, וכן, זה חשוב, כי אי אפשר שהממשלה תהיה הגורם שמחוקק ומחליט. עכשיו, מה הם באים ואומרים פה? זה לא ממשלה, זה כנסת. זה כנסת, הכנסת נדרסה כבר מזמן, היא לא הייתה קיימת, בסוף זו הייתה החלטה של יריב לוין, הוא הביא את זה אלינו. עכשיו בואו נשים רק, בואו רק נחדד את הנקודה החשובה פה. לא אמרנו שלא צריך שינוי. אמרנו את זה מההתחלה, ישבנו בבית הנשיא. אני יודעת שזה נראה מזמן, אבל ניסינו לעשות הכל ביחד, ובסוף זה מה שקרה, אז כן, זה התהפך עליהם. הם הוציאו ציבור, שאגב היה מפורק, אני רק מזכירה לכם, שוב פעם, זה לא כזה רחוק, אבל הציבור, המחנה המפורק, הצליחו לאחד את המחנה הליברלי, בצורה מאוד ברורה, אגב, וגם היום, אגב, עוד לפני המלחמה, עוד לפני 7 באוקטובר, גם אז כבר הירידה בסקרים של המחנה הזה, הייתה משמעותית. כמובן שהשביעי לאוקטובר הביאו את ה-70%, נגד הממשלה הזאת. אוקיי, אנחנו מדברים על המהות, האם בית המשפט יכול לפסול, והאם ראוי שיפסול ברוב, אבל אני רוצה לשאול אותך דווקא... זה המהפכה החוקתית. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך דווקא אפילו לעניין הטכני לכאורה. כן. אולי היה ראוי, וזו הביקורת שמשמיעים עכשיו מרבית אנשי הימין, היה ראוי לחכות, כן, אנחנו נמצאים בזמן מלחמה, ולוחמי חיילי צהל שנלחמים ברצועת עזה, תומכי רפורמה, מתנגדי רפורמה, כרגע זה לא מה שחשוב לפלג אותנו שוב. אולי זה אפילו האינטרס שלכם בעת הזאת, כי את יודעת שהם יוכלו לבוא ולהשתמש בטיעון הזה עוד הרבה שנים קדימה, של איך שופטי בגץ המנותקים העיזו במהלך מלחמה לבוא ולפסול. אני לא מצליחה להבין, שנייה רגע, שנייה. שני דברים לעצור פה. אחד, שופטי בגץ אמרו במפורש שהחוק הזה יגיע בתאריך הזה, בתחילת ינואר, והנה זה באמת קרה, וטוב שהם עשו את זה. דבר שני, מדינת ישראל עובדת, צריך לזכור את זה. המשק עובד, בתי המשפט עובדים, אז כן, זה צריך להיות. הסוגיה הזו שקרה את העם, הגיעה לא מבית המשפט העליון, הגיעה מממשלה, הגיעה משר משפטים שהנחית את הרפורמה הזאת, בלי שיח אמיתי, וביחד עם חברי האופוזיציה, ואפילו אתה יודע, עם חברי קואליציה שלו. אז עם כל הכבוד, כל הזמן לבוא ולהגיד לנו ביחד ננצח, אנחנו כאופוזיציה מתנהלים פה בצורה אחראית מהשביעי לאוקטובר, מביאים רק הכה בהסכמה, לא נכנסים לתגרות, למרות שיש לנו גם ביקורת הזה, כדי, בגלל שהלוחמים שלנו שם. אבל עם כל הכבוד, הנושא הזה לא הגיע מבית המשפט העליון. זה נחת בבית המשפט העליון, וטוב עשו השופטים שכבר הגיעו להחלטה, ואגב, הפסיקו גם את עינוי הדין, כי גם יש הרבה אנשים שחיכו להחלטה הזו. אז בואי נרצה להזכרת את שר המשפטים יריב לוין, בואי ניתן תגובה קצרה שלו ותגובה שלך אם אפשר. תגובה ארוכה, אני אצטט את הסיפה שלה. תגובה, פסק הדין שאין דומה לו באף דמוקרטיה מערבית, לא ירפה את ידינו. כשהמערכה נמשכת בחזיתות השונות, נמשיך לנהוג באיפוק ובאחריות. ואני אוסיף אפילו גם את השר עמיחי שיקלי שאמר, אחרי המלחמה אנחנו נתקן את הפסיקה הזאת. כלומר, נהפוך אותה. בוא נראה שאחרי המלחמה בכלל תהיה ממשלה. אני לא הייתי, יש לנו כאן, אני מאוד מאוד מקווה שאחרי המלחמה, הממשלה הזאת תלך הביתה. לא, אבל בעצם העניין, אנחנו אחרי המלחמה נתקן. כל מה שאפשר לעשות ביחד בהסכמה, הרי שאין לנו גם בעיה לתקן. אין לנו בעיה, יצאנו את זה מלכתחילה. לא, אני מדברים על לתקן את ההחלטה של בגץ. אם עוד פעם ילכו על הראש, אתה יודע, בסוף היה כאן, היו כאן... אין לזה, אבל תחושת החמצה שהייתה לנו הזדמנות לפתור את המשבר הזה מתוך חבירת הכאב והיחדות של המלחמה. ויכולנו עכשיו למצוא את הזמן לפני ההדלפה ולפני החשיפה. אני אפילו לא רוצה לדבר איתכם על העמדה שלי שאתם אומרים לי ביחד ננצח, ועולה סטרוק למליאה ומדברת על זה שהשב"כ לא צודק, ושואלת בקבינט, סליחה, היא חלק מהממשלה הגרועה הזאת, ושואלת בקבינט אם טייסים לא מפציצים ומסיתה נגד חיילי צה"ל, ועם כל הכבוד, ובצלאל שממשיך את הביזה המגזרית שלו, ואתה רוצה שמתחתן, ובן גביר שמפטר את נציבת שב"ס באמצע מלחמה. אז וואלה, אני ממליצה גם להם לקחת את ביחד הנצח הזה, וגם לאמץ אותם בעצמם, כי מי שמפר את ההסכם הקואליציוני של הליכוד מול בני גנץ, מי שמפטר נציבת שב"ס, מי שלא מאמין לשבק, מי שאתה יודע, בתוך כדי קבינט, אז שלא ייתן לי טיפים על ביחד לנצח. והנה אני אומרת לך את זה מתוך עומק של אופוזיציה שמתנהלת בצורה סופר אחראית בימים מורכבים מאוד, שבסוף יש כאן ממשלה שאחראית למחדל הזה, המחדל של השביעי לאוקטובר, באחריות הממשלה הזאת. טוב, גם אתם הייתם פה במשך שנה שלמה, הייתם בממשלה, יאיר לפיד, ראש המפלגתך, היה ראש הממשלה, האחרים גם עלה בתקופה הזאת. 4 חודשים. ממשלת השינוי.
עזוב, נו, מה עזוב? עזוב, זה באמת כאילו, יש כאן ראש ממשלה ש-15 שנה באוויר כסף לחמאס, שאתה שומע שבכל בית יש אמצעי לחימה, זה שנים של הצטיידות, ויש לזה אחריות, גם לראש הממשלה וגם לשרים שלו, ועם כל הכבוד, אני גם רוצה להזכיר לכם, שגלנט כמעט, הוא לא פותר, כי זה נעצר, הוא פותר, יפה, כי הוא בא ואמר שיש סכנה אמיתית לביטחון המדינה, ואף אחד לא הקשיב לו, וכשהגיעו לכאן... גם הוא לא צפה את התרחיש הזה. כשהגיעו לכאן אלופים לתדרך, גם אף אחד מהשרים לא הקשיב להם. אז בואו, עם כל הכבוד, בסוף יש כאן ממשלה שידעו לקחת אחריות. הם יבואו ואומרים לי אחרי המלחמה מה הם יעשו. תגידי, אני רוצה לשאול אותך סתם ככה, ברמה של מאחורי הקלעים, איך את מתייחסת בכלל להדלפה של פסק הדין הזה לפני כמה ימים? מה זה חמור? מה זה? משהו פוליטי עומד מאחורי ההדלפה הזאת? תשובה בשאלה. אני שואל, אני לא יודע, אני באמת לא יודע. הרי ברוך השם, אם זה לא היה פוליטי, זה לא היה מודלף. בגלל עומק הפוליטי זה... אולי היה שם אדם שהיה לו חשש אמיתי מפרסום פסק הדין הזה בצורה הזאת בעת מלחמה, וזה חשש הגיוני, והוא אמר בוא ננסה... בעבודותיי גם אני עורך הדין ועשיתי התמחות והכרתי את בתי המשפט, לא מדליף. לא, אבל את אומרת מניע פוליטי, מה, של אחד השופטים? תקשיבו, לפעמים שהבנתי זה לא אחד השופטים, אלא יכול להיות שזה אחד העוזרים. אני לא נכנסת לזה, אני רק אומרת לכם שזה חמור מאוד, ולא מדליפים פסיקה עם בית המשפט העליון. אוקיי, עוד נקודה בהקשרים של מה שאמרת לראש הממשלה נתניהו, אמנם לא ראש המפלגה שלך, בני גנץ, אבל מכירה אותו היטב. הוא ונתניהו ביטחונית, זה לא היינוח? זה לא קצת מוזר לך שהוא עולה בסקרים דווקא בתקופה הזאת, כשהוא חלק את יודעת, רמטכ"ל, שר ביטחון פעמיים? זה, כמובן קונספציה, זה סוג של... תראה, אתה שואל אותי להשוואה בין שני המנהיגים. ברור שגם בני גנץ היה רמטכ"ל ושר הביטחון. אבל עדיין, ההחלטה לחמש את חמאס, לעשות הכל, באמת, כדי לתת כמה שיותר נשקים, אפילו הפתק הזה של יחיא סינואר שהעביר לנתניהו, תעשה חישור, תעשה סיכון מחושב. בוא, בסוף יש כאן אחריות של ראש הממשלה ומדיניות. ברור לי שבסוף שתקום ועדת חקירה ממלכתית, יהיו עוד הרבה אחרים שבתוך האירוע הזה. אבל למה בני גנץ מתרומם ונתניהו יורד? סביר להניח, בגלל שרואים אותו שבא להציל את המדינה ואת נתניהו, בא, בסופו של דבר, אתה יודע, היה בסיטואציה שבה... יאיר לפיד מדבר על זה? זאת אומרת, הוא אומר, תראו, אנחנו עכשיו בירידה, אבל עוד מעט בני גנץ יהיה לו ועדת חקירה ויהיה בסדר? לא. זה לא בעולמות האלה. ממש לא. אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום... אף פעם לא שמעתי אותו... כן, חברת הכנסת מירב בן ארי, שאלה לסיום. האם את מרגישה היום יחס שונה של הממשלה, אולי שחלק מנהיגי הציבור כלפי החטופים, כי שמענו את הטענות האלה מהמשפחות עצמן. תראה, זה לא מפתיע אותי, אני מרגישה שהסדר יום הציבורי לא מספיק מדברים על החטופים, אני מרגישה שבתוך חלקים מהימין, לא כולו, מדברים שהמטרה היא למוטט את החמאס, פחות מתעסקים עם החטופים. יש כאן מפלגה של השר בן גביר שגם הצביע נגד אפילו ההצעות הראשונות של הילדים והנשים, שהוא חלק מהקבינט. וכן, אני מרגישה שיש שיח מאוד מאוד בעייתי נגד החטופים, בעיקר נגד הגברים. אבל צריך לזכור שיש שם גם נשים, יש שם אוכלוסייה מבוגרת, אנחנו הפקרנו אותם ומפקירים אותם פעם שנייה, ולא סתם הם מגיעים לוועדות הכנסת, ולא סתם הם צועקים, ואנחנו צריכים לעשות את הכל, עשינו את זה גם היום במליאה, גם שבוע שעבר קיימנו את הדיון, אתה יודע, זה פנייה שלנו של יש עתיד, אנחנו מנסים לעשות את הכל כדי לשים את זה לסדר היום, אבל אין ספק שהקבינט חייב לשים את זה, אנחנו... מפקירים את האנשים האלה, והם פשוט השארנו אותם שם, ואני חייבת להגיד לכם עוד משהו, אם יש משהו ברעיון של מה השם שטלטל אותי, זה מכל הרעיון שהיה מטלטל, זה שהיא יצאה, והחטופים אמרו לה, אל תשכחי אותנו. כן. חברת הכנסת מירב בן ארי, יש עתיד, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. טוב, ואנחנו כידוע, כן, עוסקים בלי הפסקה בנושא הכל כך חשוב הזה, ורוצים לחזור עכשיו לכיכר החטופים אלייך, רותם גולן, את הקלטת עבורנו מוקדם יותר רעיון עם בני משפחה שם, שלום רותם. שלום חברים באולפן, אז כאן עוד יום בכיכר החטופים. 133 חטופים וחטופות שנמצאים 87 ימים מוחזקים על ידי החמאס בעזה. ואנחנו כאן בעוד יום מדברים עם המשפחות, מנסים לשמוע את הקול שלהם, מה עובר עליהם בתקופה הקשה הזו מנסוב. אנחנו נגיד עכשיו שלום למשפחתו של איציק אלגרט, בן ה-68, לאחיו דני אלגרט ולביתו מקס. חברים, תודה רבה שאתם איתנו. Max, I'm going to start with you. It's your first time in Israel since October 7th. You came all the way from Denmark. What made you come here now? I had to see
what happened to my father's house, to my second child home, the kibbutz Nir Oz. So I finally find the courage to actually get here. So I get that you went to visit his house yesterday? I see it's hard. It's your also the first time talking about it in television. It's a nerve-wracking time for you, for everyone. Danny, maybe I will refer that next question to you. אני רואה שהדיסקית שיש לך על החזה, הלב שלנו שבוי בעזה, שבורה לשניים, רק חציה מופיע על החזה שלך עכשיו. תוכל לשתף אותנו מה עומד מאחורי זה? מה שעומד מאחורי זה, זה שבעצם השארתי את החלק שהוא רלוונטי אליי, שהלב שלי שבוי בעזה עליי, והחלק של ה-Bring them home now הוא לא רלוונטי אליי, כי אני לא יכול לעשות עם זה שום דבר, ולכן הוא נמצא בתוך מעטפה, ואני אעביר את זה יחד עם מכתב שיפתח רק אם חס וחלילה נקבל בשורה רעה. והמכתב הזה הוא בעצם נכתב על ידי, אבל הוא יהיה המכתב של איציק. קודם כל, אני מקווה שתקבלו רק בשורות טובות. אני נזכרת בראיון הקודם שלנו שאמרת שאתה פסימי, אבל אני רוצה לשאול אותך אם אתה אולי בכל זאת קצת יותר אופטימי עם הדיווחים על עסקה, או שעדיין הפסימיות נשארה בעינה? תראי, העניין של עסקה זה, את יודעת, כל פעם עולה ויורד. זה לא משהו שכרגע אני בכלל מתייחס אליו, כי מבחינתי, ברגע שמדברים על עסקה בתקשורת, סימן שהיא כנראה עסקה שנכשלה. ומנסים אולי או לעורר אותה או להגיד שעשו משהו. ולכן עסקה צריכה להתנהל מאחורי הקלעים, ואני מקווה שמתנהלת עסקה כזאת מאחורי הקלעים ולא כזאת שמתפרסמת. גם אנחנו. מקס, I want to ask you if you can try to tell us what, how you feel since October 7th, since the whole nightmare started for all of us, and especially for you, the family of Itzik, your his daughter, and for your brother. How do you feel? Hui, en milim. It's very hard to describe what we're going through. It's really, because we live where we live, so it's so far away. It's like it's hard to really grasp the situation. It took many days before I actually understood what actually went on in Nir Oz, in Israel, and all. I want to ask you if any Danish officials from the government, from the Danish government, reached out to you or to your brother. Both of you are Danish citizens. Your father, Itzik, is also a Danish citizen. Did anybody reach out to you about your father, Itzik? We'll say also, we'll emphasize once again, he's a Danish citizenship, a citizen. Did anybody contact you from the government, try to reach out, to say something? Well, as soon as we understood, like, that he was missing, we of course contacted the foreign ministry to register him as missing, like, because he is a Danish citizen. So yeah. Yes, we are in contact now with the Danish foreign ministry. And do you I've been also in Denmark and met Max. אני הייתי גם כן בדנמרק, ובעצם יחד עם מקס פגשנו את שר החוץ הדני, ופגשנו שם חברי פרלמנט, וניסינו לעורר באמת את העניין שם, כדי שא' יכירו בו בתור חטוף, ואחר כך כשיכירו בו בתור חטוף, שיעשו את כל מה שאפשר כדי לשחרר אותו, לעזור עם כל דרך שהם יכולים, בכל דרך דיפלומטית. אז הממשל הדני בהחלט מעורב, השגרירויות מעורבות. פגשתי את שר החוץ הדני גם פה בארץ, ואני מתעתד לנסוע לדנמרק שוב. זאת אומרת, אנחנו מנסים באמת לעשות הכל כדי שהממשל הדני יהיה יחד איתנו בעניין הזה. אני מקווה שגם הממשל הדני עושה משהו יחד איתכם בעניין הזה. ולסיום, Max, I want to ask you, do you think the public in Denmark is aware of the fact that more than 240 people were kidnapped from Israel,
Some of them are still hostage in Gaza. Your father are between 133 people still in Gaza. Do you think the public in Denmark is aware of that? Well, I know the foreign minister has addressed and confirmed that there is a hostage that is Danish. So I hope they know. חברים, אני רוצה להודות לכם שדיברתם איתנו בתקופה כל כך מורטת עצבים הקשה מנסוע הזו עבורכם, עבור המשפחה שלכם. אני רוצה להגיד עוד משהו, אתם רואים באמת שלמקס מאוד מאוד קשה, אנחנו אתמול היינו בנירוז, היא הייתה בבית, היא הייתה בחדר, בממד, הממד נשאר ממש כפי שהוא ביום שאיציק נחטף עם כתמי אדם שם ועם כל מה שהיה שם והיא נחשפה לזה. ואני חושב שהיא עברה ממש את האירוע כמו שהוא התרחש באותו יום, וזה היה חשוב מאוד שהיא תבוא, כי להיות רחוק זה הרבה יותר קשה מאשר להיות כאן ולראות את הדברים מקרוב. והיא חזקה, היא משפחת אלגרט, אז אנחנו סומכים עליה. תודה רבה. דני ומקס, אני מאוד מאוד מודה לכם, ואני מקווה שהסאגה הזו תיגמר מהר ושאיציק יחזור אליכם לחיבוק שלכם בריא ושלם בקרוב. אנחנו מחזקים אתכם. We're here for you. תודה. תודה, מקס ודני. תודה. חברים, אז מפה, מחיכר החטופים, אנחנו נחזיר עכשיו את השידור בחזרה אליכם באולפן. כן, תודה לרותם שלנו שם בחיכר החטופים בתל אביב. אנחנו נמשיך גם לעסוק עכשיו, מיד אחרי האות, בנושא החטופים. במוסף היום, שערו איתנו.